יום הולדת למולדת, כתבה ריקי זקן. מתרגשים היום כולנו, מתכוננים למסיבה. כחול לבן לבשנו לכבוד החגיגה. עם דגל ביד, מתנפנף ומתנפנף. הגענו כולנו לחגוג כאן בכיף. עם תוף וחליל, נעשה תזמורת, נחגוג יום הולדת למולדת. יום עצמאות, מתרגשים היום כולנו לצאת בחוץ. להביט בשמיים, החוגגים עצמאות. היום הולדתי שטופת אורות. היום ארצי לא הולכת לישון. מתרגשים היום כולנו, מתכוננים למסיבה. כחול לבן לבשנו לכבוד החגיגה. עם דגל ביד, מתנפנף ומתנפנף. הגענו כולנו לחגוג כאן בכיף.